אז חברים, אני רוצה להסביר איך מרכיבים ממשלה בישראל. בישראל מטילים את הרכבת הממשלה על הבן אדם בעל הסיכויים הגבוהים להרכיב ממשלה, לא על בעל המפלגה הגדולה ביותר. למשל, הנשיא הטיל על נתניהו את הרכבת הממשלה הקודמת, למרות שציפי לבנה הייתה למפלגה יותר גדולה, כי הוא ידע שיש את הגוש. עכשיו אנחנו, כבר אני אומר עכשיו, כל המנדטים של הבית היהודי תומכים בנתניהו. מבחינת הנשיא זה מפלגה אחת. לכן נתניהו ראש הממשלה הבא. זה בטוח. השאלה הגדולה, אם זה נתניהו, וזה הליכוד, למי הוא פונה? עם מי הוא בונה קואליציה? לצערי בפעם שעברה, דקה אחרי הבחירות, הוא פנה לציפי לבני, לשמאל, ומיד הכניס אותה כשרת משפטים, תפקיד קריטי במדינת ישראל, וכאחראית על המסע ומתן המדיני. והלכנו לפעימות וכל זה, בגלל שהממשלה הייתה קודם כל עם ציפי לבני, למרות שהיו לה 6 מנדטים. מה שאנחנו צריכים זה שהממשלה תהיה ממשלה ימנית, נתניהו בית יהודי. ולכן אנחנו צריכים להיות גדולים. לכן אם אתם נותנים קול לבית היהודי, גם מכתירים את נתניהו כראש ממשלה, אבל גם דואגים שיהיה מישהו לידו שידאג שלא ישחרר מחבלים, שלא ימסור שטחים, שלא ייכנס לתהליכים מאוד מאוד מסוכנים. אם נהיה חלילה קטנים מדי, נהיה באופוזיציה. בפעם שעברה דילגו עלינו, לא רצו אותנו בקואליציה. והפעם כדי להכריח את הליכוד לקחת אותנו פנימה, אנחנו חייבים להיות גדולים וחזקים. אז כל לבית היהודי זה גם לנתניהו, אבל גם לזה שנתניהו יהיה מישהו לצידו, לשמור עליו, שיהיה חזק.